יריד אלי מיך, ואז הורים הדבר, דחות ולות בוטים שלוש כדים היום, מרא להם יסן אביהן, כלפוס עוד עשום, כחום מזמנת הארץ מכלכם. יריד אלי מיך, ואז הורים הדבר, דחות ולות בוטים שלוש כדים היום, מרא להם יסן אביהם. אם כנפוס עוד עשום, זה המקום מזמנת הארץ מכלכם. יוריד אלי מיך, מהצורים עד הוולכות, ולות בוטנים משנים מדבר, אדוני משה למור. פינחס בן אלעזר, בן ארון הכהן, השיב את חמתי, מעל בני ישראל מקנו, את קינתי בתוך המשכנית, את בני ישראל בקנועתי. לכן אמור, הנה נתגנו, את ברדי שלום מדבר, אדוני משה למור. פינחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי, בני ישראל מקנו, את קנאתי בתוך המלוכנית, את בני ישראל וקנאתי. לכן אמור, הנה נתן לו את בריתי, שלום, ויתן לך אלוהים, מטל השמיים ושני הארץ, ומאמרו לבם בתירוש. יעבדו חמים, יתעבו לך לאומים, וגביר נאחיך, וישחו לך בני מיך, עורריך ארון, ועורכיך ברוך ושדי, יברך אותך, ויברך ברבך, ויתן כלמים, ויתן לך את ברכת אברהם, לך עוזרך איתך, דרישתך את ארץ מגוריך, שנתנועים לאברהם. מאל אביך, ואז תורג רבי שדה ולחיק אמרו שמיים מעד, וחותום רבי שדה דברים בשעומך ושדיים ורחם. מירות אביך, גם ונוחד ברכות אותה, ראי עז את אהבה תגיומות עולם תהיינה, לראש יוסף, ומכל כל מתירך, ואין לך ורחה וירבך. ולאף בביתך ופרי אדמתך, נגע, בתרשמה ויתריך, שמורה שגר רביך, ועשתנו שריך, על מה שנשבר בתך לדת לך. ברור תהיה מכל העמים, לא יהיה מך קר, וקראו בביתך. וזיר, אדוני, ממך כל חולי וכל מדמי, מדרי מרעים, אשר ידעת, לא יזמם בך, ונתנם בכל צונך, ברוך אתה בהיר, ברוך אתה מעבדה בשדה, ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בשדך, בורתנך ומשדך, ברוך פרי מנך ופרי עמדך, שגר רפיך ואשתר נפשך. ישם אלו יתך, איתם ברכה, בשמך, ובכל משלח ידך, ברכה בריך אדוני, ואיך נתן לך. יפתח אדוני לך, את עוזרו אדו, ובית השמיים, לתת ותן אתך ביתון, ולכת כל מעשה ידך. וילבית גויים רבים, אתה נותן מגיע ומראים לך מלאכה אשר תברך ועבדת. גויים רבים, אתה נותן עבוד משלת, בגויים רבים חלו ומשולו. אשריך ישראל, מחמוך העם, נושם אדוני מגנתך ואשר חרב ועבדך. וחרשו ומחנך, ואתה לא תמות תדרוך. ישראל נושם באדוני, תשועת עולמים לא תבושו לתקלמו. אדון מעז, וחתם החול וסברו עם. וילדתם בשם אדוני אלוהיכם אשר עשה עמכם להפליא. ולבושו עמי לעולם, ובדויי אדוני ישובון. ובאו ציון ברנה בשמחת עולם על ראשם, ששון בשמחה יסיגו, ונשוי הגון והנחה כבשמחת עשהו, ושלום טוב עלון, הערים והגמות יבני צמחו לבניכם רנה וכל עשה, עצה עמך וכף, הנה ישועתי אפתח ולא אפחד, כי עוזי בזירת ימי ואין לי,
בישועה ושבתם מים בששון מעייני הישועה ושבתם מים בששון מעייני הישועה ושבתם מים בששון מעייני הישועה דנסאווה Del pozo de la Signora Miriam Nevia, che sta nel Melisina attorno di mal, lo chiede alla profondità del mar Loggia. Baruch atah Adonai, Elohim Melcholam, che hakol nia bidvaro. Shavte maim esom ene ashoa, vemerte maim o, zol onai kiru shmo, zik bamim aliyot, aval zikiru kini zak shmo, zem miru onai kiru dasa. Mozal do zechol arez, sali baroni, yoshev etzion, ki gadol bekir bekedo Yisrael, sali baroni, yoshev etzion, גדול בקרמך אלוהי ישראל ואמר מיומו הנה נוזק וננו יושיינו זה עונג וננג ונבינו משועתו פורי לבשפתיים שלום שלום לרחוק ולקרב אמר אלוהי ולפתיב ורוח רבשת המסאי ראש של השלישים אחד אביד ואיך ממך באישי שלום שלום לך וצלן לך וזריך כי על זריך אדוני ואיך ויקבלן דוד ויתן עם בראשי הגדול ומתום מקולי חי ואתה שלום ותך שלום וחדש לך שלום ואמרתם קולי חי ואתה שלום ותך שלום וחדש לך שלום ואמרתם קולי חי ואתה שלום ותך שלום וחדש לך שלום ברוך הגבר אשר יקב על נאי והיה אדוני מבטחו אז נאי עוז למו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום